אחינו כל בית ישראל. לאחר 3 ימים שבהם כאבנו, היינו אבלים, הגיעה העת להרים ראש ולהסתכל גם קצת על פתרונות ולאן אנחנו לוקחים את כל מה שהבורא יתברך מדבר איתנו דרך המציאות. כולם אומרים וצועקים בצדק, צריך אחדות, צריך יחד. ראינו איך הקורונה הפרידה, איך 5 בחירות היו ולא הגיעו להכרעה נורמלית. ראינו את המחלוקת בין השמאל לימין, רפורמה ולא רפורמה, כן ביבי, לא ביבי. כל המחלוקות האלה שהיו בעם, כל אלה, כולם צעקו, כולל מי שרב עם כולם, צריכים אחדות. וגם הצרה הזאת באה לנו כדי לומר לנו, יהודים יקרים צריכים אחדות בעם. וכולם מרגישים את זה, אפילו לא צריך להיות חכם גדול כדי להבין שזה צועק כמעט מכל פינה צריך אחדות. אבל איך נקנה את האחדות הזאת? האם לא יקרה מצב שאחרי שיגמר הסבל ותיגמר המלחמה, נשכח עוד פעם? מזה אני חושש, שנשכח. אבל לאחר כל החששות יש פתרון שנותן לנו בעל הסולם. תראו את הדברים המדהימים שכותב בעל הסולם. בהקדמה לספר הזוהר באות עין אומר, כמו שביארנו שבהיות כל עוסקי התורה מזלזלים בפנימיות שלהם ובפנימיות התורה ומניחים אותה כמו דבר שאין צורך בו בעולם ויעסקו בה רק בשעה שלא יום ולא לילה והם כעברים מגששים קיר, שבזה הם מגבירים את חיצוניותם עצמם, דהיינו תועלת גופם, וכן חיצוניות התורה, שבזה הם מגבירים את אומות העולם, בזה הם גורמים לפורענות. אומר בהמשך, ובדור כזה כל בעלי החורבן שבאומות העולם מרימים ראש ורוצים בעיקר להשמיד ולהרוג את בני ישראל. אז חס ושלום לא צריכים כל כך להאשים את עצמנו ולהלקות את עצמנו. להפך, צריך לקחת את זה לאיזשהו סוג של העצמה של העם. העצמה לא תבוא רק מהפעולות החיצוניות של הגמחים וחלוקת הממתקים לחיילים. זה דברים נהדרים שקורים. שלרגע לא יעלה מישהו על דעתו שאני מזלזל בכל פעולה שכל אחד ואחד עושה, אפילו לא בציורים הקטנים של הילדים, שהם בכלל דברים גדולים. אבל זה רק בא לארגן אותנו ולגרות אותנו לדבר הפנימי באמת. והדבר הפנימי האמיתי הוא להגביר את פנימיות האדם, כי רק שם יכולה לבוא האחדות. האחדות היא לא דבר חיצוני. האחדות היא לא רק שנהיה נחמדים מבחוץ אחד לשני ונעמוד בתור, וגם לא זה שתקום ממשלת אחדות. לא זו אחדות. אחדות חייבת לבוא מרעיון יותר עמוק, יותר פנימי, וזה יהיה רק על ידי זה שתתפשט חוכמת הקבלה בעולם, אבל קודם בעם ישראל, קודם בלומדי התורה, ועליהם יש אחריות מאוד מאוד גדולה. אומר לנו בהמשך בעל הסולם, הנה מעתה מוטל רק עלינו שארית הפליטה לתקן את המעוות החמור הזה, וכל אחד ואחד מאיתנו שרידי הפליטה יקבל על עצמו בכל נפשו ומאודו להגביר מכאן ואילך את פנימיות התורה וליתן לה מקומה הראוי כחשיבותה על מעלת חיצוניות התורה. אז פנימיות העולם שם ישראל התגברו בכל שבחם ומעלתם על חיצוניות העולם שם האומות, ואז כל אומות העולם יכירו ויודו במעלת ישראל עליהם. זה הפתרון. הפתרון הוא מאוד יפה ביום יום כשעושים הרבה גמחים ופעולות, וזה מצוין. אבל זה צריך לעורר אותנו למשהו יותר פנימי. צריכים שתתפשט
חוכמת הקבלה בעולם. אז איך נעשה את זה? ברוך השם, בקהילת הסולם, בנו מערך שלם של לימוד. יש אפשרות ללמוד את כל תלמוד 10 ספירות במשך 3 שנים, על פי שיעורים מובנים, מדויקים. אותו דבר את הזוהר הקדוש במשך 8 שנים. עשינו עבודה של עשרות שנים כדי לבנות את כל מערך הלימוד הזה עם אלפי שיעורים. אבל צריך לזה פרסום, צריך יגיעה, וצריך הצטרפות של הרבה אנשים למערך של לומדי פנימיות התורה. צריכים לצעוק בכל הישיבות, לכל הרבנים, רוצים פנימיות התורה, רוצים את פנימיות האדם, אהבה, שלום, אחדות. לא באים בחיצוניות, הם באים רק בפנימיות. לזה באנו כעם, זה התפקיד שלנו כעם. כאשר רוצים לבנות מערך שלם, ורוצים שהחוכמה תתפשט בהמון, צריך עבודה. ולעבודה הזאת צריך משאבים. צריכים לפתוח מערכי שיעור, תוכניות לימודיות, להנחיל את זה לציבור בצורה נגישה, עם אנשים מקצועיים שעושים את העבודה עם התובנות הפנימיות. ולזה צריך לא מעט משאבים. הן משאבים כספיים והן משאבים של אנשי מקצוע. תראו מה כותב הזוהר הקדוש. בפרשת וישלח באות ק"ח, ומי שלומד בתורה ואין מי שיתמוך בו, ולא נמצא מי שיטיל כסף לסחורה לתוך כיסו לחזקו, על זה נשתכחה תורה בכל דור ודור. ונחלשה כוחה של התורה בכל יום ויום, כי אין להם לעוסקים בתורה על מה שיסמוכו. אנחנו לא מבקשים לשלשל את הכסף לכיסנו. כל מה שאנחנו מבקשים, שיחד נהיה שותפים למיזם גדול של התיקון. כי רק בפנימיות והתפשטות החוכמה בהמון נמצא את הפתרון הראוי והנכון. בואו תהיו שותפים. שזה סוד, אומר הזוהר הקדוש, צולע על ירחו, שאינם נותנים תמיכה וחיזוק לתלמידי חכמים שיוכלו לעסוק בתורה. ועל כן, והמלכות הרשעה מתגברת בכל יום ויום, וראה כמה גרם החטא הזה, ומשום שאין מי שיסמוך את התורה, שהזהיר אנפין, כראוי, נעשו הסומכים דזהיר אנפין חלשים, וגורמים שיתגבר אותו שאין לו שוקיים ורגליים לעמוד עליהם, שהוא הנחש הקדמוני. על זה כתוב, על גחונך תלך. זה הגביר את הנחש בעולם. ראיתם את הנחשים האלה שבאו ופרעו בנו בצורה ברברית, אכזרית, שצלם אנוש נבדל מהם לגמרי. לא נקראים בני האדם הללו. אבל צריך לעשות משהו. רק להרוג אותם זה לא מספיק, יקומו אחרים. הפתרון הוא לא חיצוני. צריך גם להרוג אותם. אבל זה רק הגירוי כדי לבוא לנקודה הפנימית. זה לא התוצאה, זה לא התוצאה המקווה, התוצאה צריכה להיות בפנים. ושואל הזוהר הקדוש, מהו על גחונך תלך? הוא משיב, כי נשברו הסומכים שלו ונקצצו רגליו, ואין לו על מה שיעבוד, כך ישראל. אם אינם רוצים לסמוך את התורה, דהיינו לפרנס תלמידי חכמים העוסקים בתורה, הם נותנים לנחש סומכים ושוקיים לעמוד ולהתחזק בהם, כי מחסרונות שבקדושה נבנה סטרא אחרא. זוהר הקדוש, וישלח ק"ח ק"ט, כל אחד מוזמן להסתכל. ברוך השם, יש פיקוח, יש גם סעיף 46 למי שצריך, יש פיקוח על כל הכספים שנכנסים, הכל הולך להפצת פנימיות התורה בקרב ההמון. אנחנו מבקשים, אני מבקש, בואו להיות שותפים. כל אחד כפי יכולתו, הוא נותן את ממונו, את כספו, את משאביו, את ההתנדבות שלו לתיקון האמיתי שאותו אנחנו צריכים. אני מתפלל, מקווה שנבנה רגליים אמיתיות לפנימיות התורה, שתתחזק בעם ישראל,
שתביא את המזור האמיתי, ובעזרת השם נוכל על ידי החיבור הקדוש הזה של הזוהר הקדוש ופנימיות התורה, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, שרק בעזרתו נוכל לצאת מגלות לגאולה, מהמצב הקשה נתעורר ונגיד לבורא יתברך, שמענו את דבריך, אנחנו בניך, אהוביך, נעשה את רצונך. בעזרת השם נעשה ונצליח.